כמו יום רביעי. ומה מתפזר ומה מתבהר בתוכי, סרטים אמריקאים אומרים את זה חד משמעי. תקשיב ללב שלך, תקשיב ללב שלך, תקשיב ללב שלך. אבל כל יום אני מתעורר למשהו אחר שהלב אומר, שהלב אומר. לאן אני הולך עכשיו, או בעצם מתגלגל, ומה ייעלם בפנים ומה ייגאל. ונדמה שכולם כולם כולם כבר מצא אותם. אבל תקשיב ללב שלך, אולי תמצא איזו תשובה. אבל למשהו אחר שהלב אומר, שהלב אומר. אבל כל יום אני מתעורר למשהו אחר שהלב אומר, שהלב אומר. והנה הגיבור יבין מה הוא רוצה, ירוץ לתפוס אותה לפני שהיא עולה על המטוס. הסרט ייגמר, הכתוביות עולות, אני רק לא מבין איך. כמו יום רביעי,